אוקיי, על מטרה די הבא מדבר על מערכת משוואות דיפרנציאליות ליניארית הומוגנית, כלומר אנחנו מדברים על מערכת בצורה של x tag שווה a מטריצת מקדמים שהיא מטריצה של מספרים ממשיים כפול x כאשר אין לנו פלוס b. עכשיו אנחנו מדברים על המקרה שהשורשים שלנו יכולים להיות גם מרוכבים, ובפרט אנחנו נסתכל מה עושים כשיש לנו שורשים מרוכבים. אז הנה נגיד לקחנו את המשוואה האופיינית של הסתכלנו על a וחיפשנו את הערכים העצמיים, כי הערכים העצמיים ייתנו לנו את הוקטורים העצמיים, וביחד איתם אנחנו נוכל לדעת את הפתרון, נכון? פתרון של מערכת ליניארית הומוגנית מיוצג בצורה הזאת, אנחנו צריכים למצוא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. אז למציאת ערכים עצמיים, נגיד מצאנו שערך עצמי הוא מרוכב, מה אנחנו עושים עם זה? אז בערך עצמי מרוכב תמיד יבוא איתו גם הצמוד לו, כלומר אם אלפא ועוד IB, I בטא הוא ערך עצמי, אז גם הצמוד לו אלפא מינוס I בטא הוא ערך עצמי. דבר דומה קורה עם הווקטורים העצמיים, כלומר אם נאמר ש-AV שווה למדה V, כלומר V וקטור עצמי השייך לערך עצמי למדה, אז מיד אנחנו יכולים לדעת שגם E V כוכבית שווה למדה צמוד V כוכבית, כשכוכבית אני מתכוון לצמוד גם כן. יפה. אז כשיש לנו ערך עצמי מרוכב, פלוס מינוס I בטא, אלפא פלוס מינוס I בטא, אנחנו יכולים להציג פתרון אחד בצורה הזאת, עם E בחזקת אלפא פלוס I בטא T V, ופתרון שני, הצמוד לו בצורה הזאת, עם מינוס כאן ועם V כוכבית כאן. כדי להגיע בסופו של דבר לפתרונות ממשיים, כי זה מה שאנחנו רוצים, יש לנו מערכת ליניארית הומוגנית שהיא בדרך כלל ערכים ממשיים, ואנחנו רוצים להגיע לפתרונות ממשיים, לא מרוכבים, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח מה-XT את החלק הממשי וחלק המדומה, ואז נוציא מכך שני ערכים ממשיים, גם החלק המדומה יהיה חלק ממשי, כי פשוט נסתכל עליו כ-I משהו, וניקח את מה שיש פה שהוא ממשי, וזה יהיה גם כן ממשי. בואו נראה את זה בדוגמה, עוד רגע זה יהיה הרבה יותר ברור. אז הנה לנו המערכת ההומוגנית, אתם רואים שהיא ליניארית, עם מטריצה עם ערכים סקלריים ממשיים, וזאת מערכת הומוגנית. אנחנו נצטרך למצוא ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, פתרונות, חלק מהם יהיו מרוכבים, נשתמש בדרך הזאת כדי להגיע לפתרונות ממשיים. אז הנה לנו, עשינו דטרמיננטה כדי למצוא ערכים עצמיים, ומצאנו אכן ערכים עצמיים, יצא לנו ערך עצמי 1, 3 פלוס 2i, וערך עצמי כצפוי צמוד לו, 3 מינוס 2i, וקטורים עצמיים, אז נחפש את הדבר הזה, זה דרך למצוא וקטורים עצמיים, למדה i מינוס a כפול v שווה 0, ה-v פה הם הוקטורים העצמיים, זאת המערכת שפותרים אותה, מוצאים וקטור עצמי, אז הנה וקטור עצמי ללמדה ששווה 3 פלוס 2i, v שווה 2, 2 מינוס i, אז אמרנו שהצמוד לו, הווקטור הצמוד לו יהיה וקטור העצמי, המתאים לערך העצמי, הצמוד לערך העצמי הזה, וזה בדיוק מה שקורה. עכשיו, מה היו הפתרונות שלנו? הפתרונות שלנו יהיו E בחזקת הלמדה שלנו, כפול T, כפול הווקטור העצמי. עכשיו, את זה אפשר לייצג בצורה של מה זה E בחזקת 3 פלוס 2i כפול T. זה E בחזקת 3T, כפול בצורה הזאת, כלומר קוסינוס 2t פלוס, פלוס i סינוס 2t בגלל ה-2i פה, ואת הוקטור העצמי גם אותו אנחנו יכולים לפרק לחלק ממשי וחלק מדומה. הנה החלק הממשי והחלק המדומה זה מינוס i כפול 0.1, זה ייתן צירוף של 2i, ייתן בדיוק את זה. יפה, עכשיו כשפרקנו את זה אנחנו יכולים להסתכל על מה קיבלנו. קיבלנו הנה שהפתרון הוא שלו E בחזקת 3T, פירקנו את ה-E, זה נובע מה-2i שהיה הפתרון, כפול הווקטור העצמי המתאים, כשפירקנו אותו לחלק ממשי ומדומה, כופלים ומקבלים בסופו של דבר את הדבר הזה. עכשיו, כדי למצוא שני פתרונות ממשיים, פעם אחת ניקח את החלק הממשי מהסיפור הזה, כלומר את החלק הזה, שמקביל לחלק הזה שפה, כל זה, ופעם אחת ניקח את החלק המדומה, שזה כל זה כפול E בחזקת 3T. הנה יש לנו שני פתרונות. נשימו לב ששני אלה פתרונות ממשיים, ואלה שני פתרונות למערכת שלנו עבור הערך העצמי למדה שווה 3 פלוס 2i, וגם לערך העצמי הצמוד לו למדה שווה 3 מינוס 2i, וככה אנחנו מתמודדים עם
ערכים עצמיים שהם מרוכבים. ושוב פעם, אנחנו, יש לנו מערכת ממשית ואנחנו רוצים למצוא פתרונות ממשיים, ולכן עשינו את כל הסיפור הזה. אני מקווה שזה היה מספיק ברור. יש לנו מערכת הזאת, מוצאים ערכים עצמיים שיכולים להיות מרוכבים. אם מרוכבים, אז יש לנו פתרון שאפשר לקחת חלק הממשי וחלק המדומה שלו, וככה אפשר להוציא את הפתרונות הרצויים בצורה ממשית. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהערות בבקשה לכתוב. קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה, משם זה לקוח, שם זה מבוסס לפחות, ותודה רבה לכם, וזה הכל.